היה לנו שבוע של הישגים ותקווה, ואני תכף אפרט את זה. אבל היו בו גם ביטויים מכוערים שלא היה צריכים להאמר. אני גיניתי את זה, וזה זכה, כולם זכו לכינוי נרחב ובצדק. יש כל כך הרבה מעשים נפלאים שנעשים על ידי אזרחי ישראל, מעשים של אהבת חינם, וחבל שזה לא זוכה ליתר תשומת לב. ויש גם הישגים גדולים, ואני חושב שצריך לשמור על תרבות הוויכוח בגבולות ברורים, ואם נעשה את זה, גם נתווכח וגם ננצח. אבל הנה ההישגים שרציתי להתייחס אליהם. אחד, רמת התחלואה הנמוכה. התכנסנו בקבינט הקורונה ביום ראשון, קיבלנו החלטות קשות, אבל הכרחיות, כדי להמשיך לשמור על רמת התחלואה של ישראל, שהיא מן הנמוכות בעולם המערבי. שנית, יש לנו חדשות טובות בחיסונים. שוחחתי השבוע עם ראשי חברות פייזר ומודרנה, שתי החברות שהצליחו הצלחה גדולה מאוד בניסויים לחיסון, והבטחתי שנקבל מיליוני חיסונים ותוספת חיסונים לאזרחי ישראל, כי המדיניות שלי שלכל אחד ואחד מכם תהיה אפשרות להתחסן. אני אומר את זה כי זה לא מובן מאליו, אנחנו לא מדינה גדולה, היינו יכולים להידחק לסוף התור, אבל המדיניות שלי היא להבטיח שיהיה לנו כמה שיותר חיסונים לכמה שיותר אזרחים, מכמה שיותר מקורות וכמה שיותר מהר.